שלום רב, אני מרדכי מקו הסיוע הטלפוני של עצת נפש, ובסרטון הוידאו הזה אסקור בקצרה כמה נקודות חשובות ומרכזיות לאלה השוקלים להצטרף לצוות המתנדבים, ואענה על כמה שאלות נפוצות שנשאלו בעבר. ובכן, עצת נפש הוא ארגון מקצועי העוסק במתן סיוע למתבגרים ומבוגרים בכמה פלטפורמות, הרצאות, סדנאות, קבוצות תמיכה, ימי עיון, הדרכות הורים ואנשי חינוך, אתר אינטרנט, פורום למתמודדים, הכשרת מטפלים, הכוונה לטיפול ועוד ועוד. כשגולת הכותרת היא קו הסיוע אליו פונים רבים מאוד מכלל האוכלוסייה. קו הסיוע של הצעת נפש הוא אחד מקווי הסיוע המובילים, המקצועיים והמבוקשים ביותר בישראל, והוא פועל בצורה אנונימית לחלוטין גם כלפי הפונים וגם כלפי הסייעים לרווחת ולתועלת שני הצדדים. כל הסייעים המאיישים את קו הסיוע הם מתנדבים נשואים בני 25 ומעלה לפחות, שעברו הכשרה מקיפה מאוד, כשרובם מגיעים מעולם של סיוע, צמיחה רגשית ורצון לתת ולעזור, בין אם הם בעלי מקצוע וניסיון בתחום ואף מתפרנסים מכך, וזאת על מנת לתרום במקום שאין איש, כשעל הדרך הם צוברים ניסיון רב בתחום נוסף וייחודי שמעטים מאוד מתנסים בו, ובין אם הם נעדרי כל הכשרה מקדימה, אך יש להם התנסות אישית בסיוע בין חבריהם ומכריהם, והם רוצים לתת מעצמם עוד ועוד, כשההתנדבות והניסיון שהם צוברים בקו הסיוע מהווים עבורם מקפצה אדירה לעולם הטיפול המקצועי. מאחורי הארגון עומדים רבנים רבים, גדולים וחשובים ממגזרים שונים שתומכים פה אחד בפעילות הארגון. ניתן לראות באתר רשימה מכובדת מאוד של הרבנים התומכים והממליצים, אולם חשוב להדגיש ולחדד. עצת נפש הוא ארגון מקצועי ואיננו ארגון דתי רוחני, ואינו נותן סיוע בתחומים הללו. כמו כן, למרות שמטבע הדברים ניתן לצפות שרוב הפונים יהיו אנשים שומרי תורה ומצוות, אולם בפועל זה רק החתך המרכזי, אבל בהחלט ישנם פונים מציבורים אחרים נוספים. בנוסף, גם הפונים שומרי התורה ומצוות אינם מתקשרים לצורך ייעוץ או תמיכה רוחנית, שאלות הלכתיות או הדרכות רוחניות, אלא מתקשרים לחלוטין לצורך עזרה וסיוע מקצועי. אני מציע לכל מי שצופה כרגע בסרטון הוידאו הזה, שיכנס לאתר של עצת נפש, שם יוכל ללמוד ביתר עמקות על הארגון עצמו, על כל פעולותיו ועל קו הסיוע בצורה מפורטת יותר. כמו כן, יוכל לראות את רשימת הרבנים התומכים בארגון, רשימת הפסיכולוגים, הפסיכיאטרים, העובדים הסוציאליים וכל שאר אנשי המקצוע התומכים והמסייעים. בנוסף, ניתן לראות גם סרטוני וידאו של מתמודדים לשעבר שסיימו את התהליך, הקימו משפחות מפוארות ומספרים על עצמם ועל חוויותיהם. קו הסיוע פועל מתוך משרדי הארגון הנמצאים במרכז ירושלים, אך מקומם המדויק נמסר למתנדבים רק בתום קורס ההכשרה. במשרד נמצא הסייע מול מערכת תקשורת קווית וממוחשבת, כולל כל הציוד הדרוש. בנוסף, הוא נמצא עם עוד שותף אחד לפחות למשמרת. אמנם הם יושבים בחדרים נפרדים, אך ישנה חשיבות רבה לנוכחות המשותפת כדי להוות עזר לכל בעיה, דילמה, ספק או מצב לא שגרתי שעשוי להתפתח במהלך המשמרת. על פי הדברים הנ"ל, ההתנדבות היא כמובן אך ורק ממשרדי הארגון ולא מביתו הפרטי של המתנדב. המשמרות הן משמרות ערב בין השעות 8 ל-11 בערב, פעם בשבועיים, בימים קבועים שנקבעו מראש, בתיאום עם המתנדב, ולאחר בדיקה שאכן יהיה לו נוח ומתאים. קורס ההכשרה הינו קורס מקצועי, מקיף ומעמיק מאוד, והינו ייחודי לקו הסיוע של עצת נפש. הקורס מתחלק לשני שלבים מרכזיים. השלב הראשון הוא בעצם סדנה דינמיקה קבוצתית חווייתית בתחום האינטליגנציה הרגשית. מטרתה להעביר את המועמדים תהליך רגשי אישי על עצמם כדי להכשיר אותם ברמת היכולות והכישורים הרגשיים שלהם למשימה הלא פשוטה העומדת לפניהם. דינמיקה קבוצתית מעצם טבעה דורשת השתתפות פעילה של כל הנוכחים והתמסרות מעצמם לשתף, לחלוק ולהביע את דעתם בנושאים העולים במסגרת הקבוצה וכן חוויות אישיות. חלקו השני של הקורס הוא חלק אינפורמטיבי הכולל הרצאות פרונטליות על כל קשת התחומים שכל סייע חייב לדעת ולהיות בקיא בהם, כשבין השאר יעסקו בתחומים הבאים: איך פועל קו סיוע, כיצד מתנהלת שיחה, סוגי השיחות הקיימות, סוגי הפניות שעשויים לקבל, סגנונות של פונים, מידע מקיף על כל הטיפולים הקיימים, את מי ואיך מפנים לטיפול ומתי, ליווי הפונה, התמודדות עם מצבים חריגים ועם מצבי חירום, קודים אתיים וסיירים וחוקיים במערכת היחסים של הסייע מול הפונה ומול הקו הסיוע,
ובסוף הקורס יהיו כמובן סימולציות, סטאז', ליווי, חניכה והדרכה מעשית. הקורס מועבר על ידי מנחים שונים, 2 מנחים בכל חלק מהקורס, מהם בוגרי קו הסיוע ומהם אנשי מקצוע בתחום הטיפול. הקורס מתקיים פעם אחת בשבוע בין השעות 7 ל-11 בערב במרכז ירושלים, כאשר במחזור תשע"ד יתקיים אם ירצה השם בימי ראשון. למעשה כל מתנדב צריך להתחייב לפעילות בקו הסיוע למשך 2 מסיום הקורס. ההתחייבות היא ל10 שעות חודשיות, הכוללות בפועל 2 משמרות בחודש, כל משמרת היא של 3 שעות, לעתים אף מעט יותר, וכן מפגש רענון אחת לחודש. מפגש הרענון הוא מפגש שבו נפגשים עם כל הסייעים יחד עם צוות ההדרכה, ובו מעלים נושאים הקשורים לדברים שעלו במסגרת הפעילות ובמסגרת המשמרות, או שלומדים חומר מקצועי נוסף. בפועל, היות וכל המערכת הזאת היא מערכת התנדבותית, מציאת יום למפגש שיהיה נוח ומתאים לכל הסייעים עם מלאכה לא קלה, ומשום כך בפועל מפגש הרענון מתרחש פעם בחודש וחצי חודשיים, כך שלמרות שההתחייבות היא ל10 שעות, בפועל זה יוצא פחות. אולם למרות זאת, חשוב לדעת שההתחייבות בכל מצב היא ל10 שעות. שאלה שנשאלת לא מעט פעמים, האם מקבלים תעודות כלשהן בסיום הקורס, האם יש בזה צבירת נקודות בדרך לתואר, האם ניתן לצאת ולהתפרנס מזה בעתיד? ובכן, התשובה לכך היא לא וכן. הקורס הזה הוא מאוד ספציפי להצעת נפש, הוא מאוד מכוון מטרה להכשיר את המשתתפים לסיוע בקו הסיוע של הצעת נפש. בנקודה זו יש למעשה יתרון על כל קורסים אחרים המוצעים בשוק, היות וכאן המטרה היא לא רק העברת תכנים וידע מקצועי, אלא השקעה פעילה ברמה אישית בכל ההיקף של יכולות וכישורי המשתתפים, כדי שבאמת יהיו מוכנים עד הסוף לאתגר הגדול העומד לפניהם. לכן תעודות וכדומה לא יהיו כמובן בסיום הקורס, אולם יש בהחלט יתרון גדול מאוד למסיימי הקורס וההתנדבות. הקורס עצמו פותח צוהר גדול מאוד וייחודי לתחומים רבים שאפילו לאנשי מקצוע ותיקים בתחום הנפש אין, כיוון לרוב מדובר בתחומים לא שגרתיים ויומיומיים, ובנוסף אופי הפעילות ההתנדבותי הוא שונה מטיפול פרטני, דבר מחייב אימוץ והטמעה של יכולות וכישורים נוספים. המתנדבים למעשה צוברים ניסיון רב בקשת רחבה מאוד של תחומים וחידוד חושי ויכולות שבעולם הטיפול הקונבנציונלי כמעט ולא נפגשים עמם. מניסיון העבר, סייעים שסיימו את תקופת ההתנדבות בהצלחה צברו ניסיון רב ועמדו בנקודת זינוק מרשימה לעבר עולם הייעוץ והטיפול יחסית לחבריהם שלא התנסו בהתנדבות כזו. כמובן שבכל מה שקשור לקורות חיים, רעיונות עבודה וכדומה, הקורס וההתנדבות מקנים יתרונות בולטים ומרשימים מאוד. מחמת הסיבות הנ"ל, ישנם לא מעט משתתפים בקורס ההכשרה שסיימו כבר לימודים מקצועיים גבוהים בתחום כגון עבודה סוציאלית ופסיכולוגיה, ובאים להתנדב כדי לעשות סטאז', לצבור ניסיון ולפתח עוד ועוד את כישוריהם ויכולותיהם. הקורס וההתנדבות עוסקים בתחומים מורכבים ולא פשוטים, ומשום כך מחייבים סינון קפדני ובחינת ההתאמה של המועמדים. קורס ההכשרה הוא קורס ארוך, עמוק ומקצועי, ששוויו נאמד באלפי דולרים, והוא קורס ייחודי להצעת נפש ואינו ניתן להשגה בשוק. כמו כן, הוא נעשה פעם בכמה שנים בלבד, ומספר המקומות מוגבל מאוד, ולכן ישנה חשיבות גדולה מאוד לוודא את מידת ההתאמה של המועמדים, גם לתכני הקורס וגם למשתתפים האחרים, ובעיקר להתנדבות עצמה. ולמרות שאנו עושים מאמצים רבים מאוד לסנן, לברר ולוודא את התאמתם של המועמדים ככל שניתן, עדיין, לעתים במהלך הקורס או בסיומו, אנו רואים דברים שלא היה ניתן לראות מראש, ומגלים שמועמד זה או אחר אינו מתאים לפעילות, ואנו נאלצים בצער אך בידידות להיפרד ממנו. בשל כך אנו מבקשים מאוד מכל מועמד לברר היטב עם עצמו, ולוודא שאכן הבין היטב את אופי הפעילות של הצעת נפש ושל קו הסיוע, שהוא אכן מוכן נפשית ורגשית למורכבות של הסיוע ושל התכנים והחשיפה, שהוא יכול לעמוד בכל מטלות הקורס וההתנדבות, והאם אכן הוא יכול לעמוד בהתחייבות הלא פשוטה של 2 שהם מעבר ל8 החודשים של הקורס. אם כי, אולי זו ההזדמנות לציין שרוב המתנדבים המסיימים את תקופת התחייבותם בוחרים מרצונם להמשיך עוד ועוד, הן מפני הסיפוק האישי והרוחני, והן מפני הבנתם את חשיבות פעילותם. כמו כן, בחזרה לנושא הקודם, חשוב שכל מועמד יוודא ששעות הקורס ושעות ההתנדבות מתאימים לו, ואשר על פי שיקול דעתו, על פי מצבו האישי והמשפחתי, יוכל לעמוד בהם לאורך תקופה.
כפי שבהחלט ניתן לצפות כאשר מגייסים מתנדבים לפעילות כה חשובה. מעבר לקורס ולכלים המקצועיים שיועמדו לרשותם ולמערכת הטכנולוגית שתשרת אותם, הסייעים עצמם יזכו לליווי, לחניכה, לתמיכה ולאוזן קשבת בכמה פלטפורמות שונות לצורך הדרכה, ייעוץ אישי ומקצועי, התרעננות ושמירה על רווחתו האישית של הסייע בתפקיד המורכב והחשוב הזה. מה לא ניתן לעשות בקו הסיוע? נקודה נוספת שנשאלת לא מעט וחשוב להדגיש אותה. הפעילות בקו הסיוע איננה ברובד הטיפולי. דהיינו, ישנה תמיכה, העצמה, הקשבה והכלה, וכן ייעוץ והכוונה במקרה הצורך, אבל אין שום אלמנט טיפולי בסיוע הניתן בטלפון, וחשוב להדגיש זאת מחמת שתי סיבות. סיבה ראשונה היא שגם קורס ההכשרה איננו כולל לימוד טיפול, אלא היכרות מעמיקה ורוחבית עם עולם הטיפול, אבל לא טיפול בפועל. הסיבה השנייה היא שמועמדים להתנדבות שהם מטפלים בפועל כבר כיום, צריכים לדעת שבמהלך הסיוע לא יוכלו להשתמש בשום ידע או ניסיון שצברו. הפונה אינו מתקשר לקבל טיפול, והפלטפורמה הזו אינה יכולה ליצור בשום אופן אפילו תשתית לסיוע טיפולי, באופן שניסיון כזה עשוי להזיק הרבה יותר מלהועיל. בנוסף, סייע שהוא כבר מטפל חייב לקחת בחשבון שהגם שהצעת נפש אינה עוסקת בטיפול, אולם היא בקשר עם צוות מטפלים שעברו בדיקות מעמיקות והכשרות ספציפיות לתחום, ובשעת הצורך ניתן להפנות אך ורק למי שעבר תחת שבט הביקורת המאוד קפדני של הארגון, ולא למטפלים טובים ככל שיהיו, שהצעת נפש אינה מכירה, לא בחנה לעומק, ואינה יודעת בוודאות גמורה שהם מספיק הגונים, מקצועיים ובעלי ניסיון. למותר לציין שסייע שהוא גם מטפל אינו יכול בשום אופן להפנות לעצמו. אם החלטת שאתה מעוניין להתנדב, אנא מלא את שאלון המועמדות הנמצא באתר. אם קיבלת קובץ שאלון מועמדות במייל, אנא מלא אותו והחזיר בחזרה לכתובת המייל שממנו נשלח אליך, לא להחזיר לאתר. בהמשך, אם ירצה השם, אנו ניצור עמך קשר כדי לתאם מועד לראיון מקדים לבדיקת התאמתך לקורס ולהתנדבות. חשוב לציין שרק פניות מתאימות תעננה, אולם עקב העומס ייתכן שיקח מעט זמן עד ליצירת הקשר.